קשה להתעלם מהסדרה Forever שמשודרת בערוץ דיסני שבהוט. אולי בשל התסריט הגאוני והמחדש שמעמיד במרכזו הורים לשלושה ילדים שחוזרים לגיל 17, הוא גורם לכולנו להזדהות עם החלום / סיוט הזה שסיכויו להתרחש במציאות שאף לאפס. אולי בשל הקאסט הכובש שבמרכזו הזוג שכולנו מכירים, אליאנה תידר וליבירן, הוא כולל גם שחקנים נוספים שכולנו אוהבים לאהוב, כמו נלי תגר, עומר חזן, ליאנה איון, דן מור, עמית מרקוס, אור גרוס, זק פקיאל, שיר אברמוב, טל מוסרי ויונתן גוטליב. ואולי פשוט כי מאחוריו עומדים אנשים שכבר חתומים על לא מעט הצלחות שכבשו רבבות של ילדים. וביניהם אורי גרוס, שבין סדרותיו ניתן למצוא שמות כמו השיר שלנו, דני הוליווד ואובוי, ורני סער, שביים גם את זגורי אימפריה, נעלמים וחברות. והקהל? אני אתן לו לדבר בשם עצמו. ככה זה כשילדים מרגישים שמשהו טוב קורה. הסתובבתי ביניהם באירוע סיום העונה השנייה, ולא יכולתי להתעלם מכמויות ההרצה והאהבה שיש להם בעיניים, וכנראה שלא הייתי היחידה. אני חושבת שיש פה קהל מטורף, ושהסדרה ממש ממש הצליחה. וזהו, היה לי כל כך כיף, באמת גם בתלומים, גם עכשיו, וזה תקופה ענית וכיף. זה הפיוף, זה הפיוף. לראות את הילדים פה שהם כל כך נהנו מהסדרה וההורים שלהם, זה הכי כיף. קודם כל, כל יצירה מביאה איתה תגובות אחרות, ופורבר הביאה איתה תגובות שאף פעם לא קיבלתי שום דבר דומה לזה. ואני יכול להגיד שאני אסיר תודה על כך שבכלל יצא לי להיות חלק מפרויקט כזה איכותי וטוב וחשוב למשפחות ולילדים ולהורים, ובוא פשוט נהנה מזה. אני יכולה לראות בעצמך, זה הכי מדהים שיש, וזה כיף לקבל אהבה כזו, ואני באמת יודעת כל פעם מחדש, וזה וואו, באמת מדהים. לא ידעתי למה אני נכנס, וזה פשוט מרגש ממש. שרואים את הסדרה ואוהבים אותה. סדרה שהסדרה ככה עובדת ושילדים רואים את זה. לא ציפיתי לזאת רמה. כן ידעתי שיהיה דבר כזה וזה, אבל אתה לא יכול להבין עד שזה לא קורה. זה היה חוטף שוק בהתחלה. אני תמיד הכי גאה בליהוק של השחקנים. יש הבאנו ליהוקים מעולים, שחקנים מצוינים ומרגשים. לא, מרגש, וזה כיף לעשות סדרות של אורי. ואם כבר דיברנו על השחקנים המדהימים, כשנביט בקאסט נכיר שמות חדשים כמו אדם שנל, יעל פדן ויונה שווין, שקיבלו את הזדמנות חייהם לפרוץ כשחקנים, ואם תהיתם לעצמכם איך הם הגיבו כשקיבלו את הבשורה, דאגתי לספק לכם את התשובות מראש. זה היה נראה לי גבתי בצרפה. נראה לי זה היה משהו כזה. צרחות, וכל הבית כאילו, ולהתקשר לכל החברים ושומעים, קרה נס, התקבלתי, זה היה רגע... וואי, צרחות, צרחות. כאילו גם הייתי בעבודה, אז לקחתי שנייה בצד, הבוס כזה נתן לי אישור תמיכה לשכם כזה, טלפונים. כן, אין לי מה, אין לי אפשר יותר, אפשר כזה. ואני עשית פאוזה על החיים שלך כשהשתתף בסדרה? כן, זה עבודה, תשמעו, המבטא זה לא בא ככה, זה הרבה עבודה, זה לא פשוט. שיש כל כך הרבה סיבות לגאווה, חייבים למצוא את הרגע בו היא הורגשה במיוחד. וואו, מתקיל, מה הרגע שהייתך הגעה במסדרה? שסוף סוף הוא הבין שיש לו את סטני ואהבה אמיתית בעצם, ולא משהו שהוא כל כך תמה לו, אבל לא מתגשם. כשהיא הבינה לאדם שהיא אוהבת אותו, שהיא כבר לא היה בין הכלים, שהיא נלחמת על העקרונות שלה, האמת שהיה לי שם תפקיד אורח קטן, אבל חשוב, כי הייתי הפסיכולוג של ליבי ואליאנה, וכל זוג טוב, צריך גם פסיכולוג טוב, היה נורא מצחיק על הסט, והיה כיף גדול. מאז הם קוראים לי תמיד לייעוץ פסיכולוגי. זה שאומרים לי שנלי ורוני זה גם מרגש כזה, מלא, מלאת רגעים. באמת שאת הפרקים האחרונים לא אני ערכתי, כי הייתי בבית האח הגדול. אבל גם ראיתי אותם כשיצאתי, אבל עכשיו אני כיף לי לראות אותם. וואו, אני בכלל גאה להיות בסדרה קודם כל. להיות גאה בסדרה. נורא אהבתי את הסצנה עם שאבא שלי בא לי עם קרואסונים. מעבר לזה שיכולתי להתפנק על הקרואסונים אחרי זה. כאילו, היה סצנה נורא אינטימית כזה, בין אבא פת כזה, נורא פשוט ונקי, נורא אהבתי את זה, ממש. היה
כיף לשחק שתי דמויות, את הרע ואת הטוב, ואת המהפך הזה. אני חושב שאחד הרגעים שהייתי הכי גאה בהם זה שהייתי צריך לשחק את אליאנה. יש קטע שבתיה הופכת לראות כמו דודו עם החלוק וזה, והיה שם רגע ממש רגשי והייתי צריך לבכות וממש לשחק את אליאנה, וזה היה לי כיף. יש מלא, זה כזה, כל הסדרה זה רגעים כאילו שאתה גאה בהם, כי זה הכל בעצם מלמעלה, מלמטה הם עולים למעלה. מה התכונה שאתה הכי אוהב אצל דודו? שהוא לא כל כך חכם. אני אוהב את זה, כי הוא עושה מה שהוא עושה מכל הלב, הוא משתדל הכי שהוא יכול, ולפעמים זה לא הולך לו כל כך קל, בסוף הוא מצליח, והוא לא הכי חכם, אז מה? וכשיש כל כך הרבה אהבה מסביב, קשה להפסיק, וכולנו מקווים שזה לא ייעצר כאן. זה ממש ממש כיף, אני ממש מקווה שתהיה עוד עונה. נדבר פה עם בורים. שווה, איזה בשלות. הלוואי. זה החלום שלי וזה תלוי בילדים, אז אם אתם רוצים עונה שלישית, יאללה. אני מאוד מקווה שכן. אני מקווה, הלוואי. הלוואי, אני מקווה שכן. אני שכן. זה צריך שאלות אובן. אבל עד אז... הקהל על הרגליים, מאושר מההזדמנות שניתנה לו לצפות בפרקי הסיום רגע לפני כולם, ולהיות קרוב כל כך לקסט החלומות שהוא רגיל לאהוב. כשכולם שרים ביחד את שיר הסדרה, קשה לעמוד בצד, וקשה עוד יותר להגדיר את הסדרה בביטוי שהוא לא הצלחה מסחררת. אז אני רק אסכם עם כמה דברים שהקאסט בחר למסור לכם, צופי הסדרה, באופן אישי. קיבלתי המון תגובות מהממות, ממש, זה לא מובן מאליו. תמשיכו ליהנות מהסדרות בניקולודיון ובטיניק ובקרוב, דברים חדשים ומאוד מופתים. תודה על כל האהבה, ואני מקווה שאהבתם את השתי עונות המדהימות האלה של פוראבר, ואני אוהבת אתכם מאוד מאוד. אני נורא אוהב את כל הערכה שלכם, וכל מה שכתבתם לי באינסטגרם וברחוב, שעוצרים אותי ושואלים אותי שאלות על הסדרה ובכללים מתעניינים גם בחיים שלי. וזה נורא מחמם את הלב, זה גם לא מובן מאליו, אז באמת תודה, תודה. ואני אוהב אתכם. תודה רבה, שאיזה כיף שאתם רואים, שזה מהמם ומחמם את הלב לראות פה את כולם, כל האהבה שלנו. וואי, זה משפט שכל כך חוזר על עצמו, אבל באמת, כי זה לא פשוט, לא פשוט לראות את עצמך על המסך, סדרה ראשונה, ולקבל תגובות טובות, זה מחמם, כיף. אז תודה לכם. תודה רבה על התמיכה ועל האהבה, ותמשיכו, ותודה על הבלוג הנפלא הזה, ונשיקו.